אתה יודע מי אני? תחוש חשב עלש. אתה יודע למה אתה פה? לא, אל תשקר, זה לא יעזור לך פה. חושבים שהחבאתי משהו. אתה יודע מה אנחנו חושבים שגנבת? קונטיינר. אתה יודע מה יש לי ביד? שאלתי אותך שאלה, אתה יודע מה יש לי ביד? לא, אני לא יודע. אני אתן לך רמז. כשתשמע את זה, אתה תגיד שיט, עלו עליי. לא, כלום, עוד רמז? כשאתה תראה את זה, החיים שלך יעברו מול הפנים שלך. בבקשה, אל תעשה. כשאני אוציא את זה, אתה תטעם את החופש שלך מתפוגג. זה ביצת הפתעה של קינדר.